היחידה המרכזית במחוז מרכז פענחה את רצח עומר אבו צהלוק, שהתרחש בחודש דצמבר האחרון בכביש 6. ממצאי החקירה העלו כי החשודים ביקשו לנקום את דם אביהם שנרצח באותו הבוקר, והתארגנו לפגוע בבני המשפחה היריבה המתגוררת במתחם הסמוך להם. החשודים עקבו אחרי בני המשפחה היריבה וניסו להתקרב לרכביהם בכביש 433 באזור מחלף בן שמן. אולם נמלטו לאחר שהבינו שזו על ידי כוח משטרה. באזור מחלף נחשונים, שני רכבי הסקודה ובהם החשודים התקרבו לרכבי המשפחה היריבה, כאשר רכב אחד מזהה את השיירה והוא מהרכב השני נפתחה אש ממנו נהרג עומר אבו צהלוק ונפצע בן משפחה אחר. החשודים נמלטו לאזור קלנצווה, שם שרפו את הרכב ממנו בוצע הירי וחזרו למתחם המשפחה בלוד על ידי רכב נוסף. עוד באותו היום נעצרו שלושה מהחשודים, ולאחר מספר ימים עוד שניים. בסיום חקירת חמשת החשודים הוגשה השבוע בעניינם הצהרת תובע בדבר הכוונה להגיש נגדם כתבי אישום ובקשה למעצר עד תום ההליכים.